אני הורס אותך. שלום לכולם, כאן גיימר סייל, מיינמקס סייל. לא קוראים לך שם על דיניק? על דיניק, לא בערוץ שלך. כן, אבל מישהו פה, שזה אתה, יעזור לי לשנות את זה. מאיפה אני יודע איך משנים שם? אתה חייב לדעת. מאיפה אני יודע? אוקיי, אז תדמיינו את זה שזה גיימר סייל, אוקיי? אתם לא מדמיינים. יאללה, בא לך הפתעה? מה? הפתעה. מה? ותביא לי על זה גולדן אפלס. שאין לי, אבל בסדר. Yes! Thank you so much. יש פה זומבי, אני רואה פה זומבי. מצאתי עוד חלק, ויש פה ספאונר של מלא זומבים! אני מקנוק בראשון. להעיר את הספאונר ועכשיו לשבור אותו. וואי, אם אני אעשה אינצ'אנט, יהיה לי אינצ'אנט, מה זה טוב? אני כבר מה 20 באקספי. וואי, תזהר שלא ידחוף אותך. זומבים תשרפו בלבה. אוקיי, זהו. ולא דחפו אותי. מה זה? איך יוצאים מהמקום הזה? מאיפה אני יודע? בוא. למעלה. כמה גולד יש פה, יואו. אבל גולד זה מאפו. נכון. זה סתם יפה לגישות, אבל... מה זה הרעשים האלה? לא יודע, אני חושב שזה מהמיקרופון שלך. זה לא משלי 100%. יש ספאונר של קריפרים, לא ידעתי שזה קיים. בוא נגרום לו לפרק את הספאונר של עצמו. יש. שמע. מה, יש פה חורק. שאם אתה לוקח הספאונר מטו מיני אייטם, כן? אז אתה יכול לבחור של מה זה יהיה. כאילו אתה עושה על זה דמר. אתה נדפקת. לא, אתה לא. נו, בוא כבר. מה? סליים? מה נעשה עם סליים? איפה אני יודע? זומבי עם גולד ארמור, תעזור לי. והשנייה תיקח חצים. למה צריך חצים? כי אתה שט. אבל יש לי כבר חצים, יש לי איזה כמה סטאקים. חכה, זוז, אני צולב בקריפר שבא מאחוריך. I'm sexy and I know it. רגע, תן לי לזרוק את הזבל שהוא נתן לי. שיט, אספתי את הזבל שהוא נתן לי.
קריפר. אל תפוצץ. לא, שנייה. אל תפוצץ. והתפוצץ. דמת. דמג'. דמת. מאיפה קח הוא חצי, הגיע? אני לא רוצה חצים, קח. אבל למה אני צריך? יש לי מלא. כי נשברה לי הקסדה. איך יוצאים מהמערה הזאת? אין לי שמץ ושמצה. יש שני, לא? נו, שוב אספתי את הזבל הזה. שעכשיו להתרחק. בוא. זה מערה ענקית, איך הוא בנה את זה כאילו? בוא נחזור. יש פה חלק שלא חקרנו. מוזר. וואו. כן, הייתי פה. מה? אין פה כלום, הייתי פה. איפה אתה? אני לא יודע. כאן. תחכה לי. נם. גם אני. מה? איך קיבלתי הרגע חרב? זה משהו רע? חרב מעפנה. וואי. עוד שנייה חוזר לכם. למה? לא משנה. I believe I can fly. לא עשית במקרה איפשהו סתר? רגע. חום. בוא למעלה. I believe I can die. It's the creeper and a zombie. I believe I can die. It's the creeper. שיט, שוב הוספתי את השיט הזה. יכול תשמור את זה פשוט. למה? טוב, אין לי כוח. אני אצא מפה בסטייל. בגנגנם סטייל. כן, הנה. אופ. כן, אני גנגנם סטייל. אני קטנה ומזמידיות מעלונים. שלום לכולם, להקצה ויאללה ביי. אתה עדיין מקליט? יפ. תעצור שנייה. שלום לכולם, כאן גיימר סייל, מיימקס סייל. כמה פעמים אמרנו את זה כבר? 52 פעמים. כן. אשכרה כזה. מצאתי את הדרך ליציאה, בוא מהר. Where you? הנה השם שלך. לא, זה לא הדרך. בוא, נו. holy mother, איך הגעת לשם? נו, בוא כבר. בוא. כן, אבל איך אני מגיע אליך? חכה, אל תזר. אני שומע פה אנדרמן. בוא. נו בוא. בא. למה נכנסנו לפה? היינו טיפשים. הנה הדרך יציאה שאני בניתי הרגע. איך קיבלתי
את הגן פאודר שלך.